כלומר, אני לא יודע אם היעד היותר פופולרי הוא הודו, סין או מרכז אמריקה, אבל גם, או שביל ישראל, אבל איך מגיעים לענייני הפגנות ומחאות ופעילות ציבורית בענייני רפורמה במינהל מקרקעי ישראל? מאיפה אתה הגעת לזה, אביעד הומינר? אני חינוך בבית שלי, הסניף בני עקיבא. אני יש כאן, אני נמצא בסדר. ההורים מדברים לך בבית על הפרטת הקרקעות במדינת ישראל? לא דווקא הנושא הספציפי הזה, אבל הציונות והיהדות זה נושא שמדובר בבית ודנים עליו וחשוב לאנשים. אבא שלי היה בצבא 4 שנים, יש לי עובד סוציאלית, זה מאוד בולט אצלנו בבית. חוץ מזה, אני גם לא מסכים עם הקביעה שזה לא מעניין אנשים. אני נמצא כאן בשבוע הזה עם 100 אנשים, יש עוד שבועות כאלה בכל אחרי הארץ, וזה אנשים שוויתרו על החופש שלהם, ויתרו על הזמן הפנוי שלהם, בשביל להגשים את הערכים שמאמינים בהם, ובשביל לפעול על פיהם. הרבה פעמים לא מגיעים באמת לתקשורת, לא מגיעים לכותרות, כי זה לא דיווחים ככה דרמטיים, בנושא כזה. אבל יש המון אנשים במדינה שעוסקים בדברים כאלה. ארז סייגר, איך אתה הגעת הדרכת בני נוער בנוער העובד, אבל איך מגיעים למאבק תראה, זה לא משהו שהוא מופרד, זאת אומרת, ההדרכה שלי בנוער העובד והלומד היא מאוד מתעסקת גם בנושאים כאלה, יש נושאים של שיחה, של דיאלוג, של ביקורת חברתית, אנחנו בעצם באים להבין בסך הכל גם מה הסביבה שנראית סביבנו עכשיו. זה לא משעמם אתכם לדבר על ענייני הפרטת הקרקעות ומנהל מקרקעי ישראל? תראה, זה לא איזשהו נושא שיחה או איזשהו בלוג שנכנסים אליו, זה יותר משהו שמקיף את כולנו, זאת אומרת, זה החיים שלי והחיים של כולנו. השאלה לדעתי שאלת איך מגיעים לזה? שאתם יוצאים בימי שישי בערב ואתם מדברים על הפרטת הקרקעות? תראה, שאלת איך מגיעים לדבר הזה, אז אני חושב שגם אני מסכים החינוך מהבית וגם החינוך בתנועה, ואני חושב שמדובר כאן בבחירה. כאילו אנשים בוחרים בעצם לשים את זה בחיים שלהם, כאילו, כן, יש הרבה מאוד חברים שלי שנמצאים בהודו ונמצאים באלפי מקומות אחרים שדומים, אבל לדעתי זה פשוט בחירה להתאמת ולקחת חלק במציאות הישראלית, וזה המציאות הישראלית כיום. גם הציבור הדתי-לאומי נרתם למשימה הזאת, כי כולם יודעים שהציבור הזה מתעסק הרבה מאוד במאבק על ארץ ישראל, ובעצם בעיניי זה אותו מאבק. מותר לשאול אתכם לאיזו מפלגה הצבעתם בבחירות שהיו כאן לפני חודשים לא רבים? בטח, אני יכול להגיד לך שגם הצבעתי למפלגת העבודה, וגם מאוד תמכתי והייתי פעיל, אבל יחד עם זה... המצב שלה לא מזהיר מאז, מאוד מאוד מתאכזב, אני יכול להגיד לך גם מההנהגה שלה וגם איך שמתנהלת ההחלטה סביב זה, זאת אומרת באיזשהו אי שיחה, חוסר בדיאלוג כלפי ההחלטה, מאוד מאוד קשה לי עם הדבר הזה. יש בכלל החלטה? בעיקר שזה סותר את יש החלטה למפלגת העבודה בעניין הזה? כלומר, אנחנו מכירים את הפעילות של חברת הכנסת שלי יחימוביץ', אבל שלי יחימוביץ' היא לא היחידה בעשייה המפולגת הזו. יש למפלגת העבודה עמדה בעניין? תראה, למיטב ידיעתך. מה אתה אומר? יש למפלגת העבודה עמדה בעניין הרפורמה במינהל מקרקעי ישראל? מפלגת העבודה לא ישבה עד היום לשיחה משותפת והחלטה מפלגתית. היה כל מיני ניסיונות של גורמים שלא נהיים במפלגה, לבוא ולהחליט כביכול מה עמדת המפלגה לכאן ולכאן. אביעד, לאיזו מפלגה אתה הצבעת בבחירות האחרונות? אני הצבעתי ופעלתי בשביל הבית היהודי. הבית היהודי, 3 חברי כנסת בראשות הפרופסור פרידמן, שנדמה שעסוקים בעיקר בשאלה אם סלומינסקי ייכנס לכנסת או לא. יש עמדה לבית היהודי בעניין הקרקעות? כן, הם מתנגדים ושותפים לפעילות, והם הכריזו שהם התנגדו להצביעו נגד... הסתובבתם גם בכנסת השבוע? אני אישית לא, חברים שלי היו בכנסת. כן? דיברו עם חברי כנסת אחרים. ארז? כן, אני הייתי ביום ראשון בהפגנה, הייתה הפגנה גדולה, גם עם חברי כנסת ומאות אנשים, אני הגעתי לשם, אני יכול להגיד לך גם, בתור אדם שעוסק בחינוך, בתור מדריך, אני באמת... מצד אחד מאוד התרגשתי לראות את כל האנשים, מצד שני פשוט התאכזבתי, כי אתה יודע, אני מגיע היום לילדים שאני מחנך, גם בכל הארץ וגם בפריפריה, ואני שואל את עצמי, אוקיי, אני מדבר איתם על אהבת המולדת, על ציונות, על חלוציות, ומצד שני הממשלה באה ועושה צעד שכזה. המפלגה שלך, אגב, בוא נזכיר, המפלגה שלך היא הממשלה, רק אתה מדבר כמו חבר אופוזיציה, אהוד ברק הוא שר הביטחון בממשלת נתניהו, יחד עם שלום שמחון, פואד בן אליעזר, יחד עם השר ברוורמן ועם בוז'י הרצוג, זו מפלגת העבודה שלך, אתה מדבר כאילו אתה מהאום, אבל הם בממשלה, זו הממשלה. שאלה אחרונה לפני שניפרד, ארז סייגר, תנועת הבוגרים של הנוער העובד והלומד, ואביעד הומינר, גרעין נחשון של בני עקיבא. בגיל 22 ו-20 יש לכם מחשבות ללכת בעתיד לפוליטיקה? אביעד הומינר ראשון עכשיו. אני מערער על זה לפעמים.
אתה מה? מהרהר? יש כמה דברים שאני רוצה לעשות לפני זה, שפעולות חברתיות, חינוך וכאלה, אולי מתישהו גם. לא חייבים להיכנס מיד בסיום הצבא, אבל יש לך, זה עובר בראשך. וארז? ייתכן, כרגע אני פועל יותר בתחום החינוך, אני חושב שזה השינוי שלי בתוך הדמוקרטיה. יפה. וזה מה שנכון. ארז סייגר, הנוער העובד והלומד, תומך מפלגת העבודה, אביעד הומינר, בני עקיבא, גרעיני נחשון, תומך הבית היהודי. שמחתי לדבר עם שניכם, ושיהיה לכם בהצלחה, ואביעד בהצלחה בשירות הצבאי. אתה יודע לאן אתה הולך? אני על חטיבת כפיר. חטיבת כפיר. היא עושה הרבה חדשות בחטיבת כפיר, ולא תמיד חדשות. שנתנהג בדרך שם. תודה רבה, אביעד הומינר, ארז סייגר, וחבר הכנסת... אני רוצה להוסיף שאגב, אמרת בהתחלה שעולה היום לקריאה, עולה חוק לקריאה שנייה ושלישית, זאת אומרת שהמצב עוד פתוח. אני באמת פונה כאן מעצמי ודרך הרדיו לאנשים, לחברי הכנסת, תצביעו נגד, זה עוד לא נסגר. פשוט אני אומר, גם העם היהודי, גם ההיסטוריה, פשוט לא תסלח למי שיפריט את הקרקעות. זה דעתי, וזה אני חושב שמה שנדרש היום לעשות במציאות. ארז סייגר, הנוער העובד והלומד, תנועת הבוגרים, אביעד הומינר, בני עקיבא, כיפות סרוגות, תודה רבה. וחבר הכנסת ניצן הורוביץ, בעקבות הדיון הזה, אומר שמדובר בקרקעות היקרות והמבוקשות ביותר בישראל, בעיקר באזורי הערים, ולכן, לדברי חבר הכנסת הורוביץ, ההפרטה הזו כל כך מסוכנת והרסנית, היא גם אנטי-חברתית לדעתו, וגם אנטי-סביבתית. עד כאן בעניין הזה. עכשיו יש זמן לפרסומות, ומיד נמשיך כאן בהכל דיבורים.